אם אתם ניסיתם פעם לנתח דאטה של דימות רפואי, בטח יצא לכם לכתוב לא מעט קוד, לתקן ולשנות, במטרה לנסות להגיע לאנליזה הטובה ביותר, וכמובן, לעבור מתוכנה אחת לאחרת כדי לנסות להריץ תהליך שלם. כל השלבים הללו לוקחים הרבה זמן ופוגעים ביעילות שלנו. מטרוקס פיתחו את הכלי שנקרא Medical Imaging Toolbox, שמאפשר לנו לקבל גישה לכל הכלים שאנחנו צריכים, במקום אחד, מבלי צורך לעבור בין השפות השונות. היי, אני אמבר ואני מדס אפליקציה בסיסטמטיקס שאחראי לתחום הבינה המלאכותית וקומפיוטר ויז'ן, והיום אני הולך להציג לכם כיצד עובדים עם הכלי החשוב הזה, כאשר נבצע ביחד תהליך שלם עם דאטה מעולם הדימות. אז Medical Imaging Toolbox מכיל אפליקציות, פונקציות ו-workflows שלמים שבאמצעותם נוכל באופן אינטראקטיבי וויזואלי לעשות תהליכים שלמים של ניתוח דאטה בעולם הדימות. תהליכים האלה כוללים ויזואליזציה, רגיסטרציה, סיגמנטציה ותיוג. הטולבוקס יודע לעבוד עם דאטה רפואי מסוגים שונים כמו MRI, CT, X-ray, אולטרסאונד, ומידע של רפואה גרעינית. בדוגמה של היום נבצע AI פרוסס מלא שאפשר לממש באמצעות הטולבוקס כאשר בשלב הראשון נתחיל ביבוש של הדאטה. נעשה לו ויזואליזציה ראשונית, נעשה פרי-פרוסס כדי להכין אותו לקראת המודל, נתייג את הדאטה כחלק משלב הפרי-פרוסס, נעשה סיגמנטציה בשביל לגרום למודל להבחין באזורים מסוימים בדימות שמעניינים אותנו, ולבסוף נבחר את המודל ונאמן אותו. אז בואו נראה איך עושים את זה. אז לדוגמה שלנו אנחנו נתחיל עם כלי שנקרא Medical Image Labeler App. הכלי הזה מאפשר לנו לעשות תיוג אוטומטי, חצי אוטומטי או ידני, לתמונות תלת מימדיות בתחום הרפואי. הכלי הזה בעצם מאפשר לנו לעשות חלק מתהליך הפרי-פרוסס, שהוא תיוג הדאטה. אנחנו בחרנו לעבוד עם צילומי CT של חזה, בשביל לזהות גידול סרטני בריאות. אז בואו נפתח את האפליקציה ביחד, אנחנו לוחצים בסרגל על Apps, הולכים לסקשן של Image Processing and Computer Vision, ולוחצים על Medical Image Labeler. יפה, אז בשלב הראשון נעשה New Session, אנחנו רוצים לפתוח Session חדש, ונבחר Session שהוא תלת ממדי. אז נבחר את התיקייה שבתוכה אני רוצה לשמור את ה-Session, נעשה Browse, נבחר את התיקייה, נגדיר את שם ה-Session, נעשה Create Session. אז לאחר שפתחנו סשן חדש, נרצה להיבט את הדאטה לתוכו. נעשה Import, Data, Form File. נבחר את הדאטה סט שלנו. אוקיי, אז זה הסשן שלנו עם הדאטה סט שפתחנו. יש לנו פה בעצם שלושה חיתוכים ותמונה שהיא תלת ממדית. חיתוך טרנברסי, סגטלי וקורינלי. באמצעות הכפתור Show Volume נוכל בעצם להשאיר את המודל התלת ממדי או להעלים אותו. כרגע נחליט להשאיר אותו. אם נרצה לשחק עם הקונטרסט והבהירות של התמונה, נוכל ללחוץ הכפתור Window Level. כאשר הכפתור לחוץ באחד החתכים, נוכל ללכת ימינה ושמאלה בשביל לשנות את הקונטרסט, או למעלה ולמטה בשביל לשנות את הבהירות. נוכל גם לערוך את הערכים האלה שכאן ב-Window Bounds, בשביל למצוא את הערך המדויק בשבילנו. ובסוף, אם נוצא לחזור לערך המקורי, נחץ Reset ונחזור לערך המקורי. כפתור הבא נקרא Display Markers. מה שכפתור הזה מאפשר לנו לעשות, הוא בעצם מאפשר לנו למקם מרקרים על גבי החתכים. אם נבחר את האופציה הראשונה, 2D Orientation Markers, נוכל לראות ממש את הכיוונים של כל חתך. אם נחץ על Scale Bars, נוכל לראות פה, בחתך התלת מימדי, את הגודל הפיזי של החתך. כאשר נכנס על 3D Orientation Axis, נוכל לראות מערכת צירים שעוזרת לנו בכל רגע נתון להיות ממוקמים מבחינת התצוגה הגרפית. כפתור הבא שנעבור איתו נקרא Crosshair Navigation. כאשר נכנס עליו, הוא יעשה לנו מערכת צירים שאותה נוכל לנווט בתוך החתכים שלנו. כמו שאתם יכולים לראות, זה מסונכן לגבי כל החתכים. ככה נוכל לראות אזורים מסוימים שמעניינים אותנו, וכל החתכים במקביל.
אם ירצה לגלות איך לעשות קיצורי דרך, נוכל לחוץ על View Shortcuts ולקבל תפריט של כל הקיצורי דרך הרלוונטיים. אוקיי, עכשיו נסגור את כל הלחצנים. עכשיו נעבור לשלב התיוג. כאשר נרצה לתייג את התמונות שלנו, נוכל להשתמש ב-Label Definition בכפתור שנקרא Create Label Definition. נלחץ עליו. ובעצם יצרנו תיוג חדש, נוכל לקרוא לו איך שנרצה, על ידי לחיצה עליו. ולבחור את הצבע בריבוע הזה. נגיד נרצה צבע כתום. יפה. עכשיו כאן עם הגלילה נוכל לעבור בין הסלייסים השונים. לראות אובייקט שמעניין אותנו ולסמן אותו. נגיד שאנחנו רוצים לסמן את האובייקט הזה שנראה לנו חריג. נחץ, ובעצם נעבור אזור אזור, כל פעם נסמן על ידי לחיצה, עד שבסוף נסגור את כל הסימון. יפה, הוא זיהה אותו. כמו שאתם רואים, נוצר פה קו עבור הסלייס הזה, שאומר לי בסלייס הזה יש לנו את התיוג. נוכל ליצור לייבל חדש. נתת לו צבע אחר. נוכל לסמן אותו גם בסלייס הזה וגם בסלייסים אחרים. נגיד כאן. כמו שאתם רואים גם כאן, עושה לנו לייבל חדש. אוקיי. נשים לב שחוץ מהתיוג שנעשה בסלייס הזה, בחתך הזה, התיוג נעשה גם בחתכים האחרים, אוקיי? מה נזיז, ונוכל לראות, אתם רואים? פה יש תיוג אחד, פה תיוג שני, וגם פה, אותו דבר. אם נרצה כלים יותר מתוחכמים לתיוג, נוכל על גבי התיוג שכבר יצרנו, טסט אחד במקרה הזה, ללכת לכלי שנקרא Draw, בעצם להשתמש בכלים הרבה יותר מתקדמים של לתייג את מה שאנחנו רוצים. טוב, אז הסימון שעשינו מקודם היה עם כלי שנקרא פוליגון, פשוט לא ראינו את השם שלו, אז עכשיו הכלי הזה לחוץ, ונוכל בעצם לסמן מה שאנחנו רוצים, או לעבוד עם מה שכבר סימנו. נגיד שאנחנו רוצים לסמן את האובייקט הזה שנראה לנו חשוד, סמן את זה בדרך שלנו. אוקיי, בכוונה עשיתי סימון גס מאוד. אוקיי? אני רוצה לראות אתכם כלי שנקרא Paint by Super Pixels. הכלי הזה גם קיים בקוד של MATLAB. מה שבעצם עוזר לנו לעשות זה להשתמש בפיקסלים בכל מיני צורות, Super Pixels, ולסמן את מה שנראה לנו הכי נכון, כדי שנוכל לבחור את האובייקט בצורה הכי טובה. נוכל לשנות את סופר פיקסלים שלנו. נגיד שזה נראה לנו הכי מתאים, נכנס לסופר פיקסלים להשלמה, ונכנס פיינט בסופר פיקסלס. כמו שאתם רואים, סימן את זה יותר מדויק. יש לנו כלי נוסף שנקרא Trace Boundary, שמאפשר לנו בעצם לעשות, לסמן אזורים בשביל סיגמנטציה, באמצעות סרגל שנקרא threshold, שהוא בעצם משנה את הרגישות של הסימון. אם נרצה להשתמש באלגוריתמים של להפוך את הסימון שלנו לטוב יותר ומדויק יותר, נוכל להיכנס ללשונית automate, ובעצם לבחור את אחד מהאלגוריתמי אופטימיזציה פה. נבחר נגיד את active contours, slice direction transverse, של החבר שלנו פה, current slice only, ורן. אז כמו שאנחנו יכולים לראות, הסימון נעשה טוב יותר בכל האזור הזה, הרבה הרבה יותר מדויק, אבל פה הוא הוסיף יתר על המידה. אז נוכל לחזור חזרה, ונמחוק את מה שלא רלוונטי מבחינתנו. הנה עכשיו זה נראה כבר הרבה יותר טוב. טוב. אז אנחנו יכולים עכשיו ממש לתייג סלייס סלייס, הדבר שיקח כמובן הרבה מאוד זמן,
או לעשות את זה בצורה אוטומטית, ולחסוך זמן. הכלי שעוזר לנו לעשות את זה נקרא Manually Interpolate או Auto Interpolate. דרך שבה נעשה את זה, זה קודם כל נדאג שהאזורים שסימנו יהיו מסומנים ב-Select Drawn Region. שמים ככה. עכשיו ששני האזורים האלה מסומנים, נפתח האופציה של Auto Interpolate. עכשיו נעשה אינטרפולציה בין שני המקומות האלה. ובואו נראה מה קיבלנו. אתם רואים? נעשה תיוג אוטומטי עבור כל הסלייסים שביניהם. באותו אופן נוכל גם להשתמש במניו לאינטרפולייט, כדי לעשות תהליך בצורה ידנית יותר, אבל גם הוא בסופו של דבר מבצע את זה בצורה אוטומטית. אוקיי, אז עכשיו שיש לנו בעצם את הסלייסים מתויגים, נוכל לשפר את התיוג ולכת לאוטומט חזרה, ולבחור את כל אחד מהאלגוריתמים שאנחנו רוצים כדי לשפר את התיוג ולהגדיר להם, להגדיר לאלגוריתמים את הטווח שאנחנו רוצים שהם יעבדו עליהם. אפשר נגיד לבחור את האלגוריתם הזה, להגיד מ-89, כלומר מהסלייס הראשון שהתחלנו טאג בו, עד 94 הסלייס האחרון, ננסה לשפר את זה. תיוך התיוג ישתפר. אוקיי? יש פה הרבה משחק, אבל זה הכיוון. ועוד אופציה שחשוב להכיר, זה שיש לנו פה את כפתור Add Algorithm, שמאפשר לנו בעצם להעלות אלגוריתם שבנינו ונמצא על המחשב, שהוא מאומן בצורה מלאה או מאומן בצורה חלקית, ונוכל להיעזר בו בשביל לשפר את התיוג. ואז בעצם הוא יצטרף לקבוצת אלגוריתמים שיש לנו פה. אוקיי, אז בסוף כל התהליך הזה, אנחנו מקבלים קובץ M שכל הזמן מתעדכן, שהוא ה-Ground Truth Data שלנו. כלומר, כל מה שיצרנו נכנס לקובץ M שנוכל אחרי זה להשתמש בו בקוד המטלאב שלנו. אוקיי? אם נרצה בעצם לשמור את הקובץ במיקום אחר שהוא לא בסשן, נוכל ללכת ללייבלר, לחוץ על אקספורט, לעשות תחת Ground Truth, לחוץ על To File. ואז בעצם יכולים לשמור את הקובץ הזה במקומים נוספים. אז ראינו דוגמה לביצוע מספר שלבים ב-AI Workflow באמצעות Medical Image Labeler App, שאפשר לנו לעשות ייבוא של הדאטה, ויזואליזציה, הכנה של הדאטה ותיוג שלו. ועכשיו מה שנותר לעשות בעיקר זה לבחור את המודל AI המתאים, ולהכניס אליו את הדאטה המתויג שיצרנו כדי לאמן אותו ולבחון את הביצועים שלו. דוגמאות לקוד שמבצע גם את המשך התהליך הזה ניתן למצוא באתר של MathWorks, בדיוק כמו הדוגמה שכאן על המסך שלכם, שבה אנחנו עושים סגמנטציה לצילומי CT של החזה בשביל להבדיל בין הריאות השמאליות לימניות. בדוגמה הזאת תוכלו לראות גם את שאר השלבים ולעבוד עם ה-Ground Truth Data שיצרתם באפליקציה. אז תודה שהייתם איתי היום, ולכל שאלה והתייעצות אנחנו פה בשבילכם בסיסטמטיקס.